שלום ילדי כיתה ג' היקרים, עכשיו אנחנו ניגשים לפרק ט' משנה ב'. במשנה הקודמת למדתם על מהי ברכה בכלל, למה מברכים, רישא וסיפא, כל מיני דברים. אנחנו רוצים להתקדם למשנה שלנו, משנה ב', שעוסקת בברכות על ראייה ושמיעה. כידוע יש שלושה סוגים של ברכות. ברכות הנהנים, שזה ברכות שמברכים לפני שנהנים ממשהו, אוכלים משהו, מריחים משהו, זה סוג אחד. בסוג הזה ייכנסו ברכות לפני מאכלים, שהכל, המוציא, מזונות וכולי, בורא פרי העץ, וגם בורא מיני פסמים וכולי, כל זה ברכות הנהנים, זה סוג אחד. סוג נוסף, ברכות על המצוות. לדוגמה, ברכות לפני שמניחים תפילין, לפני שנוטלים ידיים, לפני שמנענים ארבעת המינים, לפני שעושים מצווה ומברכים, לפני קריאת שמע, גם זה ברכות על המצווה. זה סוג שני. הסוג השלישי זה הסוג שלנו שעוסקים בו במשנה שלנו, ברכות על ראייה ושמיעה. מה קורה כששומעים משהו מיוחד, רואים משהו מיוחד, שומעים איזה בשורה טובה. כל הדברים האלה יש להם ברכות מיוחדות. ואנחנו עכשיו ניכנס למשנה ונראה, נלמד בעצם מה מברכים ועל מה, ואני מבקש מכם אחר כך, אחרי שנלמד, לחשוב רגע על כל הפעמים שיצא לכם לברך חלק מהברכות האלה, והאם כיום אנחנו עושים בדיוק כמו שכתוב במשנה, או אולי שלא. זה תשאירו לעצמכם, ואולי אפילו תוכלו לשאול את ההורים או את הרבנים שלכם, אם באמת יש שינוי או אין שינוי, למה זה כך. ונשמח לשמוע מכם תשובות אחר כך. אז בואו עכשיו ניכנס ללמידה עצמה. אנחנו לומדים ברכות פרק ט' משנה ב', ברכות על ראייה ועל בשורות טובות ושמועות רעות. אז בואו נראה. למשנה שלושה חלקים, רישא חלק ראשון, סיפא חלק אחרון, את זה אתם ודאי כבר מכירים, אבל פה יש לנו גם מצעיתא, שזה אמצע, חלק אמצעי של המשנה. אז בואו נראה. על הזיקין ועל הזוועות ועל הברקים ועל הרעמים ועל הרוחות, אומר ברוך שכוחו גבורתו מלא עולם. כמובן שברוך הכוונה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, עוד מעט נתייחס לזה. מקרה ראשון, זיקים זוועות. זיקין זה כוכב שביט או מטאור, ככה שיש להם מין זנב כזה. זוועות זה ירידת אדמה. אז כוכב שביט, זוועות, ברקים ורעמים ורוחות חזקות, דברים שהם יוצאים מגדר הרגיל, משהו מיוחד, יש ברכה, ברוך שכוחו גבורתו מלא עולם. כל הדברים האלה זה דברים שהם חד פעמים ויכולים לקרות במקומות שונים. אין להם איזשהו מקום קבוע. לעומת זאת, הדבר הבא, על ההרים, גבעות, ימים, נהרות ומדברות, דברים שהם מיוחדים ומרשימים מאוד, לא הרגיל שיש לי ליד הבית, במקרים כאלה מברך ברוך עושה מעשה בראשית. רבי יהודה אומר, דבר שלישי, הרואה את הים הגדול, ים הגדול זה ים, התיכון או האוקיינוס, אומר ברוך העושה הים הגדול. אבל, מה, כל פעם שאני אראה את הים אני אברך? לא. בזמן שרואה אותו לפרקים, רק אם אני רואה אותו, לא ראיתי אותו 30 יום ומעלה, אז אני אברך, ברוך עושה הים הגדול. סוף המשנה, הסיפה, על הגשמים ועל בשורות הטובות, שני דברים טובים, מברך, ברוך הטוב והמטיב. ועל שמועות רעות, אומר ברוך דיין האמת. כן, אז שמועות רעות זה אסון, כמו פטירת קרוב משפחה וכולי, במקרים כאלה, לצערנו, מברך ברוך דיין האמת. אני רוצה רק להעיר לפני שנמשיך הלאה, המילה ברוך, זה כמובן קיצור של ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. עכשיו, הברכה הזאת נקראת ברכה בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקנו זה שם, שם השם, ומלכות זה מלך העולם. אז אם שמעתם פעם את המושג לברך בשם ומלכות, הכוונה לומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. זה לברך בשם ומלכות. אנחנו ממשיכים הלאה. אני רוצה שלפני שנמשיך הלאה, סליחה, יש פה אייקונים כאלה. זה במהדורת הספר הדיגיטלית, יש פה אייקונים כאלה שהם בעצם פעילויות בשבילכם. שני אלה מפנים אתכם לרצים למשנה, ואם לא ראיתם את הסדרה, אני מאוד ממליץ לראות. זה גם יפה ומהנה וגם מלמד מאוד. אז זה מפנה אתכם לרצים למשנה שעוסק במשנה הזאת. בנוסף, יש לנו פה אפיון, כמו שהם עושים בסדרה ארצי למשנה. יש פה בהתחלה את זה. הנה, פה כבר התחלתי. זה מקרה נוסף, אני מסמן אותו. כל זה מקרה. והדין אומר, ברוך מעשה בראשית, דין. רבי יהודה אומר, זה נכון, אומר, וכו' וכו' וכו', ואז אני בודק, ואני יכול לבדוק אם צדקתי או לא, אתם יכולים לבדוק כמובן, ויש פה את הכל, אני מציע לתרגל לבד, אנחנו ממשיכים הלאה. אחרי שעשיתם את זה, אתם יכולים גם לראות את זה בתרשים, שזה מאוד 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 נוח.
הנה, אני כבר עשיתי חלק. הנה, בואו נבטל את זה, ככה שיהיה לכם... עומר, הרי כבר דיברנו על העומר, בואו נגרור אותו למקום. אתם בעצם צריכים לגרור הטוב והמטיב, וכו' וכו', ואז אתם יכולים לבדוק, ומקבלים וי אם צדקתם. אז זה אני מבקש מאוד לעשות, זה מאוד יעזור לכם, בגלל שכשאתם מחלקים לקומדת, הדבר הזה נקרא קומדת, כותרת, עומר, מקרה, דין, טעם, זה ראשי תיבות, קומדת, כשאתם לומדים לחלק את המשנה, אז משנה שנראית סתם ככה או סתם ככה, סתם הרבה הרבה מילים בלי אפיון, מאוד קשה לנו להבין מה המשנה אומרת, אבל ברגע שאנחנו מחלקים אותה ומסדרים אותה, אז הרבה יותר קל גם להבין מה המשנה אומרת, ואני מאוד מאוד מציע, השיטה הזאת מאוד עוזרת לנו כלומדים להבין מה המשנה אומרת, גם אם בהתחלה זה קצת נראה לא מובן. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה, דברים כבר דיברנו עליהם, רק נראה את זה פה ככה בספר, את שתי הברכות האלה אנחנו יודעים לענות עליהם, רשע מצדר וסיפה דיברנו, עוברים לעמוד הבא. כוחו גבורתו מלא עולם, כמו שדיברנו, תופעת טבע שאינה קבועה במקומה, כמו שדיברנו, כוחו גבורתו מלא עולם, יש פה ציורים, אתם צריכים להתאים את הציורים למילה של המשנה. כמובן שבעל פה לא צריך לכתוב שום דבר, יש פה עוד שאלה, תלחצו עליה ותענו. הלאה. תופעת טבע שקבועה במקומה, עושה מעשה בראשית, גם פה אותו דבר, ציור, להתאים את הציור למילה. אדם שרואה את האוקיינוס לאחר שלא ראה 30 יום, מקרה ודין תעשו בעל פה, גם פה בעל פה, ואנחנו עוברים הלאה, אנחנו רואים, כן, יש שני מקרים הטוב האמיתי, ויש פה עוד דוגמה, ודבר אחרון, אנחנו מוקפים כל הזמן בברכות. הברכות מזכירות לנו כל פעם מחדש מי ברא את העולם ומנהיג אותו. בברכות אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא על הכל, לומדים לומר תודה ולהעריך. שזה בעצם דבר מאוד חשוב, לדעת ללמוד להעריך, להגיד תודה, לזכור ששום דבר לא מובן מאליו, והברכות באות ללמד אותנו להעריך ולומר תודה על הכל. אז יש כאן כל מיני דברים, כן? ואני רוצה שאתם תספרו, אני אתן לכם מקום בספר, ואפשר, בדף עבודה, ואפשר גם פה לפתוח ולכתוב. אני מקווה שזה יגיע, אני לא מבטיח, יכול להיות שגם תראו את של חברים שלכם, אני עוד לא ניסיתי את זה, אני אשמח לראות שתנסו. בכל אופן, תנו לי אתם דוגמה. איפה נתקלתם בברכה? האם באמת במציאות מברכים כמו שכתוב במשנה או שיש איזשהו שינוי? איפה נתקלתם באחת מהברכות או בכולן אני מאמין שנתקלתם חוץ מאולי ברכה של הים? אשמח לשמוע מכם איפה ומתי נתקלתם והאם ברכתם ואולי חידשתי לכם. אני אתן לכם מקום לכתוב תגובה אישית ואני אשתדל לקרוא את התגובות שלכם גם. אז שיהיה לנו המשך למידה מענה וניפגש בשיעור הבא.